אקדחו וזרחותו כשר, שמין במינו אינו חוצץ. דיבק שברי שופרות עד ששלימו לאחד, פסול. השופר בנוי באופן כזה שיש עצם בראש של הבהמה שנכנס בתוך השופר. והעצם הזה קוראים זכרות. אז בדרך כלל כשעושים את השופר מוצאים את העצם הזה, אז משאיפים אותו ועושים אותו שופר. מה יהיה הדין אם הוא לא הוציא את העצם, אלא קדח חור בעצם עצמה? ועכשיו כשהוא תוקע, הוא תוקע לכאורה בשני דברים, בשופר שהוא חיצוני, ובעצם הפנימית הזאת שנכנסת בתוך השופר, הקול שלו עובר דרך העצם הפנימית הזאת. האם לומר שיש כאן חציצה, ולומר שהקול שלו לא עובר דרך השופר? אם כן, לא יצא ידי חובה. הקול יתקוע בשופר, הוא תוקע בעצם. התוקע בעצם, לא יצא ידי חובה. הוא נאמר, כיוון שזה דבר אחד, מין במינו אינו חוצץ, בא ופוסק לנו את ההלכה כאן, מין במינו אינו חוצץ. השופר עם העצם שלו, זה נקרא מין אחד, דבר אחד זה נקרא. ולכן אף על פי שהכל עובר דרך העצם, כיוון שזה דבר אחד, אין כאן חציצה, יוצאים בזה ידי חובה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.